ברוכים הבאים לכל האורחים, כל האנשים, הפנים החדשות והפנים הישנות שכבר אני מכיר ונמצאים במפגשים האלו. אני מודה לכולם שפינו זמן והקדישו זמן יקר כדי לבוא ולהחכים ולקבל תובנות חדשות לחיים, לחשוב פנימה, לצאת מהמוסכמות, לחשוב קצת מחוץ לקופסה. הפעם, בשונה מהפעמים האחרות, לכם זה אמור להיות ערב של חוויה. בשבילי, מודה ומתוודה, כמה חוויה אני לא יודע, זה נראה בסוף. בדרך כלל, כפי שאתם זוכרים ומכירים אותי, אני רגיל לא לשבת על כיסא, להסתובב, לטייל, לזוז כמו תזית ימינה שמאלה. הפעם אמרו לי, יוסי, שב במקום, תירגע, בוא נראה אותך מעביר. ערב, כשאתה יושב על כיסא, ואני מודה ומתוודה, זה ממש ממש לא פשוט. נעים מאוד, שמי יוסף ויצמן, וכדרכנו אנחנו נתחיל עם סיפור תובנה לחיים. משם נעביר את טורף פני הדברים, נצא להפסקה של כיבוד, כמו שהמארחים המקסימים הכינו. אחרי זה, את הדברים נעביר את זה לשפת המעשה, לחיי היום-יום, ובסופם של דברים יהיה כאן סימפוזיון, שאלות ותשובות על פני הדברים. ישנו פתגם הודי שאומר, כשאני מסתכל פנימה, אני רואה שאינני דבר. זוהי חוכמה. וכשאני מסתכל החוצה, אני רואה שאני הכל, וזוהי אהבה. ישנה גם אמרה מקבילה לכך. ישנם שני כיסים מופלאים, בהם נמצאים שני פתקים עלומים, שהם הפכו להיות מותג בעולם הפסיכולוגיה היהודית. ישנו פתק אחד שעליו נכתב, בשבילי נברא העולם. ישנו כיס שני, שבתוכו יש גם פתק, שעליו כתוב, ואנוכי עפר ואפר. הפרדוקס האנושי בהתגלמותו זה אנחנו. אתה, את, אני, כל אחד ואחת מאיתנו. איזה כוח אדיר יש בכולנו. איזה כוח ענק יש בכל אחד ואחת מאיתנו. עד כמה אנחנו גדולים, ומצד שני, עד כמה אנחנו שבריריים. אנשים בודדים הוכיחו לעולם כי יש בכוחם לחולל מהפכות, לשנות את המציאות וכמעט לשנות סדרי בראשית. זה החל מאברהם אבינו ועד נלסון מנדלה, מיהושע בן נון ועד למרטין לותר קינג, מתומאס אדיסון ועד אלברט איינשטיין, והיראה עוד גדולה וענקית. אנשים שהצליחו לחולל מהפכות של ממש. מדענים הגיעו לחלל. המוח האנושי מוביל את האנושות לפסגות אינטלקטואליות, לפסגות טכנולוגיות מדהימות. נראה לפעמים שעבור האדם השמיים הם ממש ממש לא הגבול, אלא זו רק ההתחלה. זה נקרא הבשבילי נברא העולם. ואותו אדם בדיוק יכול להיות בדיוק רגע אחד אחרי כל כולו שבר כלי. חיידק קטנטן שאי אפשר לראות אותו, לא במשקפיים, לא בזכוכית מגדלת ולא במיקרוסקופ. חיידק קטנטן, או תא סרטני אחד קטן, או אפילו גרגר חול אחד בכליה. נקב קטנטן בגודל של מחט במערכת הנשימה. והאדם הופך להיות חסר אונים כל כך. ממש שבר כלי של ממש. אדם שלא יכול להתקיים בצורה אנושית ונורמלית. אפילו שעה אחת.
ממש אפר ואפר. עם שני הפתקים הללו, שצמודים לנו בכיסים, אנחנו מסתובבים במשך 365 יום בשנה, במשך כל ימי חיינו. אנחנו מצד אחד מודעים לכוח הגדול שלנו מחד, ומאידך אנחנו מודעים לחולשה השברירית שמאפיינת את היותנו. יודעים שאנחנו נמצאים כאן ביקום שנקרא קוסמוס. לזמן קצוב, לזמן מוגבל במיוחד, אנחנו מודעים לכך שימי חיינו חולפים להם כאבק פורח וכחלום יעוף. אנחנו יודעים שבאותם טווח שנים שבין אדם יסודו מעפר לבין סופו לעפר, ובטווח הזה אף אחד לא יודע מהו פרק הזמן. אותו אדם יכול לחולל בעולם גדולות ונצורות. אדם יכול להטביע על פני כל האנושות כולה, על פני כל היקום, חותם. זהו חותם מדהים של שנהב, שלא יוכל להשתנות לעולם. ולא משנה לנו כמה מיתון יהיה. מהו מדד המחירים לצרכן? הוא אפילו לא תלוי באף גורם חיצוני. לא בבורסה, לא במניות, לא באבטלה, לא במזג האוויר. הוא תלוי אך ורק בכם, בך, בך. קו השבריריות היא המציאות היומיומית, בכל מקום ובכל פרמטר. הן במישור הכלל עולמי שנקרא הכפר הגלובלי שנקרא עולם. מי יודע מה ילד יום בסוריה, במצרים, באיראן או ברוסיה לשעבר שנקרא כיום חבר העמים. האם ישנו איזשהו חוזה עתידות, מתקשר, אסטרולוג, קורא בקלפים, קורא בקפה, קורא בתה, שיכול או יודע לומר על המדינות איזו לחרב, איזו לרעב? מי יודע לומר מי יחיה, מי ימות? מי ינוח ומי ינוע? מי בקיצו ומי שלא בקיצו? פניה של החברה הישראלית אינם כשהיו בשנים עברו. יחסים שבין קבוצות באוכלוסייה עוברים טלטלות אדירות. בין כלל הציבור לחרדים. בין החרדים לבין עצמם. בין החילונים לחילונים. בין מפלגה למפלגה. בין כיפות סרוגות לכיפות סרוגות. בין אדם לבין רעהו. בין אדם לבין עצמו. כל המוסכמות החברתית משנה את פניה. זה יכול ללכת לכיוון של קיטוב, ניכור, שנאה. כל מה שחלמנו, כל מה שחשבנו, כל מה שפינטזנו רק, שהנה הוא הולך להיות החלום הרטוב שלנו, תופח לנו לא רק על הפנים, אלא on the face, על הפרצוף. כמו שצובח ואומר לנו, חבר'ה, תתעוררו. המלך הוא עירום. אחת הבעיות הניצבות בדרכו של כל אדם שחפץ להיות במודעות, הוא רוצה להיות מאושר, הוא האגו. אגו לרוב הוא דבר חשוב, הוא מרכיב חיוני בנפש האדם, בנפש הבריאה, זה טבוע ב-DNA של כל אחד ואחד מאיתנו. אדם עם אגו בריא, הוא אדם בעל מודעות עצמית טובה, בעל מודעות עצמית חיובית, ומכאן שהשורש שלו מפותח. הוא יכול לתקשר עם הסביבה באופן מלא, ללא פחד, ללא חרדות, ללא עיכוב. ועם זאת, כאשר נכנסים אל עולם המודעות העצמית, כאשר נכנסים פנימה, אל עולם הרוח, מחכה לכל אחד ואחת מאיתנו עבודת ליטוש ממש ממש לא פשוטה. עבודת ליטוש מאתגרת במיוחד, אבל
גם מספקת מאוד. כאשר אנחנו חפצים לחיות במודעות מוחלטת, כאשר אנחנו רוצים וחפצים לחוות את התודעה המוחלטת, אם אנחנו רוצים להרגיש מהי תופעת החלל הפנוי, באותו רגע אנחנו משנים סטטוס, את מקום העבודה שלנו, ואנחנו הופכים להיות מלטשי יהלומים. אני זוכר לפני 22, 23, 20 שנה, ניקח ממוצע של 22 שנה, עוד כשהייתי צעיר, בא בימים, היום אני קשיש וזקן, כבר מתחילים להריח את האדמה. זה היה בעבר הרחוק, ממש לפני עידן הקרח, עוד הרבה לפני תקופת האבן, ביקרתי אצל אחד מחבריי, באחד המקומות המדהימים ביותר, המרתקים ביותר, שנמצאים באזור המרכז. זהו מקום שהוא חולש על פני כל הכלכלה הישראלית. מקום שהוא מעצב את פני העתיד. מקום שמשתרע על בניין מפלצתי ענק. אני עושה את זה, כן, אני עושה את זה בדרמה בדווקא. חלק ממני. את זה כבר אי אפשר לקחת ממני. כן. לשבת הושיבו אותי, אבל את הדרמה אני חייב. זה בניין שהוא מהשמורים והמאובטחים ביותר בארץ. יש שם 2 אולמות ענקיים שמצוידים במיטב הטכנולוגיה, במערכות תקשורת מתקדמות, מערכות מחשוב ואינטרנט. לצידם עוד כמה אולמות קטנים שקרויים האגף הטכנולוגי, שהוא מתקדם, נמצאים בו ציוד מהמשוכללים בעולם. באותו בניין יש גם מעל ל1,000 משרדים שממוקמים במתחם גדול. יש שם מסעדות, בתי קפה, כל מה שאתם רוצים וכל מה שאתם לא רוצים. המקום נקרא, בואו נראה אם מישהו מנחש. לא. עוד קצת. מתקרב. יפה מאוד. נהדר. המקום נקרא למי שלא שמע את שלומית, בורסת היהלומים. זה היה לפני 22 שנה, כשביקרתי אצל ידיד משכבר הימים. זה היה עוד הרבה לפני עידן המחשב והלייזר שמופעל דרכו. עבודת ליטוש היהלומים הייתה נעשית בצורה ידנית. הייתה עבודה קשה, מייגעת ומלכלכת מאוד. מי שנכנס אל מעבר השואו הגדול, החיצוני, הזוהר, המצוחצח של הבורסת היהלומים, הוא נכנס פנימה. הוא צועד כמה צעדים אל תוך המלטשות. הוא היה מוצא פועלים עם חלוקים, מיוזעים, עם כפות ידיים שחורות. הידיים שחורות מליטוש יהלומים, מהעיצוב שלהם, מלא אבק, כל השערות. אני זוכר שהבטתי בהם, בידיים המיובלות שלהם, במשקפיים שהרכיבו על העיניים, בשערות שלהם שהיו כל כולם כמו אחרי הליכה במדבר, אבק. ואני תוהה לעצמי, מה הם עושים כל היום? למה שהידיים שלהם כל כך יהיו מלוכלכות? הרי מדובר ביהלומים. יהלומים הם נקיים, הם מצוחצחים, הם מבריקים. כל אחד יסתכל לעצמו. למי שיש טבעת יהלום. לי אין טבעת, אני יכול להסתכל. אבל טבעת היא מבריקה, מצוחצחת. כאילו, מאיפה הבאת לנו את זה? מה זה? ושאלתי, לא התביישתי לשאול. חלק מה-DNA שלי, למרות שאני מזל סרטן, אבל אחד המאפיינים של סרטנים זה הסקרנות. סקרנות מטורפת.
השאלה, לאיפה לוקחים את זה? שאלתי, איך זה יכול להיות? ואז הסבירו לי, והראו לי יהלום. יהלום מגיע בצורה הטבעית שלו, כמו גוש פחם קשה. כדי להסיר את השכבות, צריכים להשתמש עם כל מיני חומצות וכימיקלים שונים. כיום, בעידן הטכנולוגיה ניתן ללטש באמצעות מחשב, באמצעות לייזר, אבל המותרות האלו לא היו אפשריות בעבר. מלאכת הליטוש הייתה נעשית בכלים פשוטים ובעבודה קשה, וממש ממש לא פשוטה. זוהי דוגמה טובה לתהליך שיש לעבור ולחוות על מנת להגיע אל המטרה הנחשפת, על מנת להכיר את האני ששוכן בתוכי. להיות ברמת תודעה גבוהה, ומשם לקבל פרספקטיבה חדשה, פרספקטיבה מוארת ומאירה על פני כל העולם, על פני היקום, עלינו כבני האדם. רק כך נוכל לחוש שמחברים אותנו, מחברים אלינו, צינור, דרך המוח, משם זה עובר אל בית הנשימה, משם זה מסתעף אל פני מקומות פנימיים אחרים ועלומים. הכל כדי שיעבור דרכנו מים זקים, מים צלולים, דרך המעיין הנצחי על פני האדם, ואז על כל אחד ואחת מאיתנו, כל אחד ואחת מאיתנו יוכל להאיר את הסביבה הקרובה אליו, וכך על פני כמו כוורת העולם יהיה שונה לחלוטין. הרבה יותר טוב, הרבה יותר מאיר, הרבה יותר מואר, כל אחד יהלך עם תודעה של שפע, עם חיוך אמיתי, עם הרבה יותר שלווה. זה לא אומר שהחיים שלנו יהפכו להיות יותר קלים או יותר פשוטים. הם יהפכו להיות חיים הרבה יותר שמחים, הרבה יותר מאושרים, והרבה יותר קלים. לא נוכל להגיע להיות מלטשי יהלומים. לא נוכל להגיע אל רמת מודעות נכונה וטובה, מבלי לפנות לכך מקום בנפש, בנשמה, ולצמצם את האגו העצמי שלנו. לעתים קיימת נטייה, דווקא אצל בני אדם, וזה ממש לא משנה אם הם מאמינים או לא, או כמה הם מאמינים או לא. ה-DNA שלנו, הנפש שלנו, תמיד אוהבת להימנע מנטילת אחריות אישית, למען השגת המטרות, למען השגת ההתפתחות. תמיד יש על מי להפיל את זה, ותמיד אנחנו מפילים את זה על מישהו שנמצא, אותה ישות עליונה שנמצאת למעלה. אנחנו אומרים, הכל מאיתו, זה לא משנה מי, אם זה אלוהים, אם זה מוחמד, אם זה ישו, או אם איזושהי ישות עליונה אחרת. תמיד אנחנו מפילים את התיק על מישהו אחר, ותמיד זה טוב שאותו מישהו לא יכול לענות לנו, או להתעמת איתנו, הכי קל שיכול להיות. ברגע שמפילים את הכל על אותה ישות עליונה, אנחנו אומרים, אני פטור ממאמץ כלשהו. אם משהו צריך להגיע, הוא יגיע. אמנם באמת תמונה באמירה הזאת הרבה, אבל אנחנו אמורים להשלים את כל מעשי היקום, את כל מעשי הבריאה. אנחנו בני אדם, יש בנו נפש, נשמה. יש בנו דבר שהוא שונה מכל בעלי החיים או מכל היצורים שנמצאים בכל מימד על פני הקוסמוס. יש לנו מוח. יש לנו מוח חושב, ועל ידי המוח שלנו אנחנו יכולים להגיע לתובנות גדולות ביותר,
אנחנו יכולים להשלים את מעשה הבריאה, את פני הקוסמוס כולו. עלינו להיות בד בבד אקטיביים ופועלים, יוזמים וכריזמטיים, פרווקציוניסטים בבד ובד. בצורה פרדוקסלית, גם ענבים, גם קשובים, בלי אגו ועם פתיחות לקבל. אם כך, כיצד זה מסתדר? הרי זה בעצם הפרדוקס בהתגלמותו. איך אדם, עם כל מה שיש לו, עם כל מה שאין לו, עם כל המטלות, האתגרים, המשימות שהטילו על האדם בחיי חיותו כאן בעולם. יש לכל אחד ואחת מאיתנו משימה שהוא חתם עליה. אין לו מושג מהי. לפני שהנשמה הגיעה לפה, חתמנו על איזשהו מסמך, חוזה, שהוא נעלם מאיתנו. אנחנו לא יודעים מהו. אין לנו שמץ של מושג מה זה. צריכים למלא את הייעוד שלנו, את הסיבה שהגענו לכאן. להיות מאושרים בד בבד, לרצות את עצמנו, להיות נחמדים לסביבה. עלינו לפרנס את עצמנו, את כל הסובבים אותנו, את העיקרים לנו. אדם אומר לעצמו, וואו, כל כך הרבה דברים, ב-24 שעות, איך אני יכול לעשות? איך אני יכול להתחיל לחשוב על זה? כן. הוא אומר, רק מעצם המחשבה עשיתי להם כאב ראש. בואו ננסה אפילו עוד קצת, לעשות קצת בלגן, נרקח מרקחת של שף איטלקי, למרות שאין לי כובע של שף, אבל בסופו של דבר נצא עם תובנות מדהימות, עם מרקחת שנכניס אותה לתנור, יצא לנו תבשיל נהדר שממנו נוכל לקחת טעימות לחיים כדי שהחיים שלנו ייראו בצורה הרבה יותר טובה, הרבה יותר איכותית, הרבה יותר מענגת ושמחה. אם כך, בואו נמשיך הלאה ונצא לדרך. אז איפה היינו?